Perek Kaf Dalet. Ki kach ish isha uve'ala, vehaya im lo timtza chen be'inav, ki matza va'ervat dabar, vechatav lah sefer keritut venatan beyada, vishillecha mibbeto. Viyatsa'a mibbeto vehalcha vehaita le'ish acher, usine'a ha'ish ha'acharon, vechatav lah sefer keritut venatan beyada, ושילחה מביתו, או חיימות האיש האחרון אשר לקחה לו לאישה. לא יוכל בעלה הראשון אשר שילחה לשוב לקחתה להיות לו לאישה, אחרי אשר הותמאה, כי תועבה היא לפני אדוני, ולא תחתי את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. כי ייקח איש אישה חדשה, לא יצא בצבא, ולא יעבור עליו לכל דבר, נקי יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח. לא יחבול ריחיים ורחב, כי נפש הוא חובל. כי ימצא איש גונב נפש מאחיו מבני ישראל, והתעמר בו ומחרו, ומת הגנב ההוא, וביערת הרע מקרבך. הישמר בנגע הצרעת לשמור מאוד ולעשות, בכל אשר יורו אתכם הכהנים הלוויים, כאשר ציוויתים תשמרו לעשות. זכור את אשר עשה אדוני אלוהיך למרים בדרך בצדכם ממצרים, כי תשה ורעך מסת מאומה, לא תבוא אל ביתו לעבות אבותו, בחוץ תעמוד, והאיש אשר אתה נושבו יוציא אליך את האבות החוצה, ואם איש עני הוא לא תשכב בעבותו. השב תשיב לו את האבות כבוא השמש, ושכב בשלמתו וברחקה, ולך תהיה צדקה לפני אדוני אלוהיך. לא תעשוק שכיר עני ואביון, מאחיך או מגרך אשר בארצך בשעריך. ביומו תיתן שכרו, ולא תבוא עליו השמש, כי עני הוא, ואליו הוא נושא את נפשו, ולא יקרא עליך אל אדוני, והיה בך חטא. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. לא תתה משפט גר יתום, ולא תחבול בגד אלמנה, וזכרת כי עבד היית במצרים, ויפדך אדוני אלוהיך משם, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה. כי תקצור קצירך ושדיך, ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך. כי תחבוט זיתך, לא תפאר אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. כי תפסור כרמך, לא תעולל אחריך, לגר, ליתום ולאלמנה יהיה. וזכרת, כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה.